את גרה פה? כן. אנחנו קוראים לעצמנו פינת החי. אני ובעלי וארבעת ילדינו, ברוך השם. מי מלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. אבל אתה לא באמת רואה, אני רואה, אני נמצאת איתה לבד רוב היום, אתה לא כאן בכלל, זה לא קל לי, מאוד לא קל לי. גם לי לא קל. מה לא קל לך? אתה יודע את מי פגשתי היום בהר? מה, את רוצה זיון? לא. אתה רוצה שאני דתיים? לא. בואי לו, מניה, בואי! וזה לא קשה לגור פה? זה לא תמיד קל, אבל... אורן. איך לא נמשך לספר, אני רק רוצה מיניים.